אם היינו בתוך מחל זכוכית, ודאי היינו רגישים תמיד. אולי היינו נזהרים יותר לא להישבר, לא להישבר. אם היינו סגורים ולא רואים איך כולנו דוחפים ובועטים, ודאי היינו מסתדרים יותר לא להתפזר, לא להתפזר. אבל אנחנו כאן לא בשום מקום אחר, לא בשום מקום אחר, לא בשום מקום אחר. אבל אנחנו כאן לא בשום מקום אחר, לא בשום מקום אחר, לא בשום מקום אחר. אם היינו